טוב, אז שוב שלום לכולם, אנחנו חוזרים להתעסק בסיפורי אברהם אחרי הפסקה קצרה. שבוע שעבר דיברנו על מסעו של מזמור מירושלים למצרים, ובמובנים מסוימים זה ליווה את מסעותיו של אברהם אבינו, גם אם לא בדיוק מירושלים, אבל הפעם אנחנו חוזרים אל סיפוריו של אברהם, ו... אני רוצה להתחיל היום מבראשית פרק ט"ז, וגם לחזור ולהביט קצת על הדרך בבראשית פרק ט"ו, בברית בין הבתרים. הרקע של הסיפור שלנו בבראשית פרק ט"ז הוא בפתיחה הבאה, ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. עכשיו, כדי להבין כמו שצריך את הנתון הזה של ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, אנחנו צריכים להבין או לזכור, מה שאני מניח שכולנו זוכרים, שהסיפור הזה של אם תהיה או לא תהיה לידה במשפחת אברהם, הוא סיפור דרמטי. זה לא רק סיפורם של זוג אנשים קשישים, שאם לא היו להם ילדים הרי ששמם לא ייזכר אחריהם, זה ליבו של הסיפור של אברהם. אברהם הרי לא מלקק דבש בזכות הבחירה שהקדוש ברוך הוא בוחר בו. הבחירה הזאת היא מטילה עליו מאמץ כבד ועול גדול, והיא מופנית בעיקר אל העתיד. דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, על בחירה שהיא בבחינת יהוד, כלומר שהיא פונה אל הדורות שיבואו. ואם אין צאצאים, אז למעשה אפשר להגיד שאין בחירה בכלל. עכשיו, הסיפור שלנו הוא כבר סיפור של משבר שני ברצף בתחום התקווה לצאצאים. היה משבר אחד בפרק הקודם, בברית בין הבתרים. בואו רגע נזכר בזה. אברהם עומד מול הקדוש ברוך הוא בתחילת ברית בין הבתרים, וספקות כנראה ממש ממש אוכלים אותו. אחר הדברים האלה, היה דבר אדוני אל אברהם במחזה למור, אל תראה אברהם, אנוכי מגן לך שכרך הרבה מאוד. שזה לכאורה היה אמור להיות מין פתיחה מתוקה ונחמדה, שלא אמורה לעורר שום צער או כעס או ביקורת, אז רבה, מה רע בזה שהשם מבטיח לו שירבה את שכרו מאוד, או שיהיה שכרו, סליחה, הרבה מאוד? אבל התגובה של אברהם במקום ליפול על פניו ולהגיד תודה השם על השכר הגדול, היא דווקא תגובה קשה. ואומר אברהם, אדוני אלוהים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. מה תיתן לי? זה כאילו, מה כבר אתה יכול לתת לי? איזה תועלת יש לי בכך שתיתן לי הרבה שכר? הרי כל מה שאני מקבל, איש זקן, אין בו כל כך טעם מצד מה שישאר אצלי, הרי כמה שנים כבר יש לי פה בעולם, כן, זה אני מוסיף, ואברהם עוד לא יודע, אבל יש לו די הרבה שנים. הוא בערך באמצע חייו בשלב הזה. אבל הוא עוד מוסיף ואומר, ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. במבט ראשון קשה להבין מה אכפת לנו שבן משק ביתו הוא דמשק אליעזר, קשה להבין מי זה בן משק ביתו ומי זה דמשק אליעזר. עכשיו אני יודע שהתשובה היא לכאורה של אליעזר הוא אליעזר. זה נכון, הבעיה היא שזה המקום היחיד שאליעזר נזכר בו. בשום מקום בסיפור העבד שאברהם שולח להביא אישה ליצחק, לא נזכר ששמו של העבד הוא אליעזר. יותר מזה, לא נזכר שהוא יורש של אברהם, וגם המונח בן משק בית, תהה משמעותו אשר תהה, גם זה לא נזכר כלפי אותו העבד. שם נזכר עבדו, זקן ביתו, המושל וכל אשר לו. אז האם זאת אותה הדמות? אולי, ואולי לא. אברהם ממשיך ומפרש, והוא מסביר מה עניינו של בן משק ביתו, כלומר, למה הוא מזכיר שבן משק ביתו הוא דמשק אליעזר, ואומר אברהם, הן לי לא נתת זרה, והנה בן ביתי יורש אותי.
בן ביתי זה כנראה לשון מקוצרת לבן משק ביתי, כן, זה כמעט אותו ביטוי, בן ביתי, בן משק ביתי. ואז אני מבין, הוא אומר, אנוכי הולך הרירי. בן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ובן ביתי, אולי בן משק ביתי, יורש אותי. וכיוון שאין לי שום עניין להרבות את שכרו של דמשק אליעזר, הרי שאין לי שום צורך בהבטחה ששכרי יהיה הרבה מאוד. אבל כל הדיאלוג הזה הוא בעצם דיאלוג של תמה. קשה להבין שום דבר בו. למה בכלל השם מתגלה לאברהם להגיד לו שכרך הרבה מאוד? למה בכלל השם מתגלה להגיד לאברהם, אל תירא? מאיפה צץ העניין של דמשק אליעזר? ולמה אברהם פתאום נמצא ביסורי, בכאבים על העתיד לבוא? אז בואו ננסה להציע איזושהי הצעה אפשרית, אולי, אני מקווה שהיא תמצא גם חן בעיניכם. נתחיל בכלל שאומר שאין אומרים אל תירא, אלא למי שירא. אם השם מתגלה לאברהם ואומר לו אל תירא אברהם, כנראה שאברהם ירא ממשהו. ואז, תודה, נתן. ואז אל תירא בא להיות תרופה ליראה הזאת. אבל בואו רגע ננסה לשאול, ממה אברהם יכול להיות ירא? בהקשר הזה. כלומר, בהקשר של סיפורי אברהם עד עכשיו. לא, כל הרעיון של לך אתן את הארץ הזאת, כאילו לזרחה, וכאילו, יש בעיות עם זרחה, כאילו, האם עבדך זה זרחה, כמו שאמרנו שאת כל הסיפורים לוט, האם לוט זה זרחה, עכשיו האם אליעזר זה זרחה. עוד רגע נדבר על לוט ועל אליעזר, זה מאוד מאוד חשוב, זה יעלה לנו כשנדבר שוב בעומק יותר על הפסוק הבא, אבל בואו נתחיל רגע עם... זה נראה שאליעזר קצת, אולי כאילו, הוא אומר, אליעזר יירש אותי, תן לי בן. נכון, זה בוודאי מה שהוא אומר, אני מאוד מסכים, אבל עוד בפסוק א', עוד רגע לפני שנכניס את אליעזר לתמונה, למה צריך להגיד לאברהם, אל תירא? בואו נשאל עוד שאלה, למה אברהם צריך לדאוג שלא יהיה לו הרבה שכר? תנסו להיזכר ברצף הסיפורי. זה בא אחרי המלחמה של ארבעת המלכים. זה הסיפור שבא מיד אחרי הסיפור של ארבעת המלכים. בסיפור הקודם אברהם נלחם נגד ארבעת המלכים, וניסינו להציע שאברהם לא באמת ניצח את ארבעת המלכים. לא היה מדובר באמת על מלחמה בהיקף כזה שבו הוא מנצח צבאות גדולים, אלא שהוא רדף אחרי שיירות של שלל. מצא את השיירה של לוט, היכה אותה, ונטל את אנשי לוט של, את אנשי סדום שלל חזרה. אז מה יכול להיות החשש של אנוכי, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך? אולי החשש שעכשיו המלאכים האלה שכבר באו פעם אחת למסע נקמה, יחזרו שוב. אגב, גם הביטוי מגן פה הוא מעניין מאוד. כן, ראינו את זה במגן צריך בעדיך. יפה. כאן הקונקורדנציה דווקא לא עזרה לי, כי אני חיפשתי מגן שם עצם, אבל בראשית כולה, ולמען האמת, בכל התורה כולה, המגן כשם עצם נמצא פעמיים, כן? פעם בבראשית ופעם בדברים. כן? מי כמוך עם נושא בדוני מגן עזריך. אז המגן, כמו שאתם רואים, לא רווח במיוחד. עכשיו, למה המגן בכל זאת אמור לעניין אותנו? אז כמו שהערת בצדק, אנחנו ראינו את ההגנה הזאת גם בפרק הקודם, אמנם במשמעות אחרת, אבל ממש באותה צורה, באותה לשון. מלכי צדק אומר, וברוך אל עליון אשר מגן צריך בידיך. עכשיו, כמו שאתם רואים, הפועל מגן, נמצא בכל התורה פעם אחת. והמילה מגן, שם העצם מגן, נמצאת בכל התורה עוד פעמיים. להניח שזה רק מקרה שרגע אחד אומרים לאברהם בצורה מוזרה אשר מגן צריך בידיך, ומיד אחר כך השם מגיב לברכה של ברוך אברהם לאל עליון אשר מגן צריך בידיך, השם מגיב ואומר, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך. נראה כאילו הקדוש ברוך הוא מגיב לברכתו של מלכי צדק. אין לך מה לדאוג, שהרי אני אגן עליך. אבל אין לנו די בכך.
השם אומר, שכרך הרבה מאוד. למה צריך אברהם הבטחה לשכר רב? רגע, בוא נתחיל קודם כל... כי עד עכשיו הוא לא קיבל מאלוקים איזשהו... לא קיבל מאלוקים כלום מבחינת משהו שהוא מעבר לרכוש. אוקיי, אז בואו רגע נשאל, מה זה השכר שמדובר עליו בשכרך הרבה מאוד? קיבל את הארץ, הוא לא קיבל... הבנים שלו לא קיבלו את הארץ. אבל בוא נשאל, למה הכוונה בשכרך הרבה מאוד? אתה צודק, אבל אני חושב שזה בגלל ש... שזה לא מה שהשם מבטיח לו כאן. אברהם יתלונן ויגיד, מה עוזר להשתרבה את שכרי? הרי למי זה ילך? אז מה זה השכר שהשם ירבה לו? אולי שכר, לא יודע, אולי שכר זה פיצוי, כאילו פיצוי על משהו, אבל אני לא יודע. באיזה תחום השכר יינתן? לכאורה. אני אציע שאם שכרך זה משהו שיגיע אל היורש שלו, אז מה זה השכר? אם אני אומר, מה יעזור שתיתן לי, הרי במילא הוא יעבור ליורש שלי, אז זה משהו שמורישים אותו. כלומר, לא מדובר בשכר בעולם הבא, לא מדובר בזרע. יכול להיות שמדובר בארץ עקרונית, אבל אני לא בטוח שזה מתאים כל כך לביטוי שכר. שכר כמו משכורת, כן? אותו, פה, אותו שורש, והמשמעות היא רכוש. למה לחשוב שאברהם זקוק עכשיו להבטחה שיהיה לו רכוש רב? סתם, הרצף הסיפורי. לא... הוא ויתר על לוט נפרד ממנו, והוא גם ויתר על הרבה שכר. בדיוק, רגע לפני רגע, רגע לפני כן, בסוף הפרק הקודם, נתקלנו שאברהם מוותר על שלל רב שיכול היה, תן לי הנפש והרכוש כך לך, והקדוש ברוך הוא נראה, מבטיח לאברהם, אין לך מה לדאוג. לא לדאוג ממה שינקמו בך, ולא לדאוג מזה שלא תתעשר. שני הדברים יהיו בסדר. אברהם מההבטחה הראשונה מתעלם, ותוקף את ההבטחה השנייה. ואומר, אדוני אלוהים, מה תיתן לי? כלומר, איזה דבר כבר אתה יכול לתת לי, והרי אנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. אני הולך ערירי, ולכן לא בני יירש אותי. אז מי כן יירש אותי? מישהו שמכונה בן משק ביתי. מי זה אותו דמשק אליעזר שמגיח פה להופעת אורח? כלומר, זה הפעם היחידה שהוא נזכר, בכלל, בתנ"ך. קשה לענות, אבל הנה תראו איזו ספקולציה מעניינת. בואו נחפש את דמשק. הוא נמצא בכל התורה פעמיים, שמתם לב? שתיהן בספר בראשית. אז אנחנו כבר נמצאים ברמז טוב. אולי דמשק אליעזר קשור לאיזו הופעה אחרת של דמשק. אבל לפני שנמשיך בחיפוש, אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת. מי היורש של אברהם? לכאורה, זרע שעדיין אין לו כל כך. אם הוא ייוולד, כן, אז הוא יירש אותו, זה בוודאי. ואם לא ייוולד לו אף בן, מי יירש אותו? בעל בית, המנהל משק. למה? איזו אופציה עוד יש? לא, אז אני שואל, נגיד שאברהם מת. הקרובים. איזה קרובים? לוט אולי. אולי לוט. נכון? על פניו, היורש של אברהם הוא לוט. אברהם אולי לא מבסוט מלוט, אבל לוט הוא היורש. ובצירוף מקרים, או לא בצירוף מקרים, כל מה שאנחנו קוראים מזכיר לנו את הפרק הקודם, נכון? אז גם ההופעה של לוט מזכירה לנו את הפרק הקודם. עכשיו בואו נראה איפה הדמשק הקודם נזכר. ויחלק עליהם לילה הוא ועבדיו, ויקם וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. עד לדמשק, סליחה, בראשית י' ד'. אז אני נעצר ואומר, רגע, פרק אחד אנחנו קוראים שאברהם כדי להציל את לוט רודף עד חובה אשר משמאל לדמשק. בפרק הבא אנחנו נתקלים ביורש חדש, ביורש לאברהם, שנקרא דמשק אליעזר. בהנחה שהיורש של אברהם הוא לוט, אז למה אברהם קורא לו דמשק אליעזר? קרוב משפחה? כן, אבל השם הזה, למה לוט הוא היורש? אני מבין, הוא קרוב המשפחה. אין לו בן, אבל יש בן של אחיו, אז בן אחיו יירש אותו. אבל למה אברהם יקרא ללוט דמשק אליעזר, בהנחה שבאמת זה לוט? דמשק, לכאורה לא יודע, לי זה דומה, בן משק הוא דמשק, ולי זה דומה. יפה, נכון, קודם כל, בן משק ביתי הוא דמשק אליעזר, יש פה מין משחק מילים, אולי התואר הזה, בן משק כבר נועד לצלצל את דמשק.
נכון, אני מסכים. מה עוד? בכל זאת, אמרנו רמז. לוט ניצל באמצעות מרדף של אברהם, וזאת הפעם היחידה בכל התורה שיש בה דמשק. אז מה זה דמשק אליעזר? אתה אומר משהו רע? זה לא שמעתי? יכול להיות שזה לא אליעזר, זה לא שם, יכול להיות שזה פשוט אליעזר לי. רגע, ואז איך תקרא את השם הזה? כאילו, ובן משק ביתי הוא דמשק, ואליעזר, כאילו... שזה כאילו כתוב כאן, אמרת אליעזר לי, ב... בתפיסה שלהם, במרדף. במרדף, או... בדמשק. כלומר, הנה ספקולציה, היא פרועה, אני מודה, אבל היא בכל זאת ספקולציה מעניינת. אולי דמשק אליעזר הוא לוט, כי הוא היורש של אברהם. למה לוט יקרא דמשק אליעזר? כי לוט כרגע ניצל באמצעות מרדף עד חובה אשר משמאל לדמשק. כלומר, אברהם מציל את לוט באזור דמשק, ואולי הוא קורא ללוט על שם ההצלה. כמו שיש לנו אבן העזר עד אנה עזרנו השם, אז יש לנו גם דמשק אליעזר. אולי לוט, אליעזר אני בדמשק. למה אברהם כל כך לא רוצה שבן משק ביתו יירש אותו? או שבן ביתו, תראו רק את הביטוי, בן בית זה לא הבן שלי, הוא הבן של הבית שלי. כלומר, אולי קרוב משפחה, צאצא מאומץ. למה אברהם לא רוצה שדמשק אליעזר יירש אותו, ואיך זה קשור לסחרחה הרבה מאוד שאברהם לא רוצה? בואו נזכר בסיפור הקודם. כאילו, ההיפרדות של אברהם ולוט הייתה קשורה אולי לרכוש, כאילו, להקשר של ללך לסדום עם הסחר הרבה. ואז בעצם אברהם אומר לעצמו, אתה תרבה את הרכוש, מה יקרה עם הרכוש שתרבה? לאן הוא ילך? לוט. לוט, מה הבעיה בזה? למה השם צריך להבטיח לאברהם סחרחה הרבה מאוד? כי אברהם מה? לא לקח את הרכוש של סדום. בדיוק, לא מוכן לגעת ברכוש של סדום. עכשיו אברהם כאילו אומר, אתה מבטיח לי להרבות לי שכר? הרי מי יורש אותי? בן משק ביתי, דמשק אליעזר. אם הוא לוט, אז מה בעצם אברהם אומר? לאן השכר הולך? לסדום. לסדום. הוא אומר, מה אני צריך? כלומר, הרי אני לא הייתי מוכן לקחת מהם שום דבר, לתת להם? אני עוד פחות מעוניין. הקדוש ברוך הוא שומע את כאבו של אברהם, ומנחם אותו. או מאמת אותו, והנה דבר אדוני אליו, למור, לא יירשך זה. המילה זה היא כינוי מצביע, אבל יש פה גם איזשהו משמעות שלילית כזאת. כן? זה ההוא כזה, כן? זה ביטוי שאין בו הרבה כבוד, ולא במקרה אני חושב, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממעיך הוא יירשך. יש כאן ביטוי מקראי נורא נורא מעניין, אשר יצא ממעיך, הוא יירשך. ילדים יוצאים ממעיים של גבר, היינו אומרים בדרך כלל שלא, אבל בעברית המקראית הם נמנעים מאוד מלציין במפורש את עברי המין, ולכן הם מציינים את יציאת הוולד מן הגבר באמצעות תיאור של איברים מסביב. למשל, המעיים, או... ירחיים? הירחיים, למשל, כן? יוצאי ירח יעקב. עכשיו, הם לא יוצאים מהירח שלך, אבל אתה אומר, אני מתאר את האזור הכללי שבו זה נמצא, וזה מספיק טוב. בנך אשר יצא ממעיך, בנך ולא בן ביתך. הוא יהיה בן שלך ממש. הוא יירשך. והשם מבין שיש כאן בעיה בהבטחה הזאת. כי הרי להבטיח שהבן של אברהם יירש אותו, זה כמו מה שהוא הבטיח כבר, שאברהם יהיה לו זרע רב. מה זה מוסיף, שלא היה קודם. ואתה נותן לבן אדם צ'ק בלי כיסוי, ואז אומר, אבל הצ'ק כאילו חוזר, אז אתה נותן לו עוד צ'ק. מה זה עוזר? אז הקדוש ברוך הוא מצרף הפעם להבטחה, גם איזשהו אות, ויוצא אותו החוצה. ויאמר, הבט נא השמיימה, וספור את הכוכבים, תוכל לספור אותם. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. השם, מפנה את מבטו של אברהם אל השמיים, ומכאן לכאורה שאנחנו נמצאים בשעת לילה, ואברהם, השם מבקש מאברהם לספור את הכוכבים, כמובן שזה רק בא לבטא משהו, כי בלילה טוב אפשר לראות אולי עם 3,000 כוכבים, אני חושב, בעין גלויה.
אולי לאברהם היו עיניים חדות במיוחד, ואולי עם ישראל לא נועד להיות גדול מאוד. או שבעצם הכוונה שזה רעיון, כן, כה יזריך, הכוונה כמו הכוכבים בשמיים כרעיון, לא כאיזה מספר ממשי. אני רוצה להצביע על עוד תופעה אחת מעניינת, שאנחנו גם נדבר עליה כשנתמקד שוב בפרק הבא, וזה תופעת ויומר ויומר. היא מופיעה פה פעמיים, ופעם ראשונה ואומר אברהם, אדוני לי מה תיתן לי, ואז ואומר אברהם, אין לי לא נתת זרע, זרע. וגם השם כשהוא עונה לו, לא, ויומר, הבית נא השמיים הרספות הכחובים תוכל לספור אותם, ויומר לו, פה יהיה זרעיך. למה צריך פעמיים ויומר? דיברנו כבר על תופעת ויומר ויומר פעם? לא. תופעת ויומר ויומר נמצאת בתנ"ך לפחות מאות פעמים, אולי יותר מזה. מהי התופעה בעצם? שכתוב לי ויומר א' בתוך דיאלוג, ואז במקום שזה ימשיך לויומר ב', יש לי עוד פעם ויומר א'. אז אני אומר, הבנתי, ויומר א', אז למה עוד פעם ויומר א'? אם הוא המשיך לדבר, אז אפשר להסתפק בויומר הראשון. הרי נגיד כל פרשות תרומה, תצווה, לא, זה לא דוגמה טובה, לא משנה. לפעמים יש לנו דיבור אלוהי רצוף ארוך מאוד, פרשת משפטים, רובה דיבור אלוהי אחד. אז למה צריך ויומר? ויומר, פעמיים. עכשיו, מי שהבחין בתופעה הזאת לראשונה בצורה מסודרת, אבל הוא לא ממש כתב על זה הרבה לדעתי, ולכן הדבר הזה לא קרוי על שמו, הוא רדץ הופמן. בואו נראה אם אני אמצא לכם במהירות איכן הוא מזכיר את זה. כן, אני משתף. יכול להיות שגם הבחינו לפני, אבל זה המקור הכי מוקדם שאני מכיר. תראו את התופעה, קודם כל איך היא נראית. וישמע ראובן במכירת יוסף, ויצילהו מידם ויומר, לא נקנו נפש. ויומר, לא נקנו נפש. ויומר עליהם ראובן, אל תשפחו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. אתם רואים שיש פה פעמיים ויומר, נכון? וישמע ראובן ויצילהו מידם ויומר, לא נקנו נפש. ויומר עליהם ראובן, אל תשפחו דם. מה הפירוש שלא נקנו נפש לכאורה? לא נהרוג אותו. לא נהרוג אותו, בדיוק. ולעומת זאת, ההצעה, אל תשפחו דם, השליחו אותו לבור הזה אשר במדבר, מה הוא לכאורה אומר להם? לא נפצע אותו אפילו. אלא? אלא נזרוק אותו פשוט. ואז מה יקרה לו? ימות לבד. ידנו לא שפקו את הדם הזה. כלומר, ההצעה הראשונה, מה ראובן לכאורה אומר להם? אל תשפחו דם, המשמעות, אל תהרגו אותו. ההצעה השנייה, מה היא לכאורה אומרת? בואו ניתן לבור לעשות את שלו. אז האם להרוג אותו או לא להרוג אותו? התשובה היא במידה רבה. כן. רק את זה חשמל, נחבר לשעון שבת. נבשל אותו על הפלטה, משהו כזה. בואו נעשה את זה בגרמה. זאת ההצעה של ראובן. עכשיו, מה הסיבה שראובן מדבר פעמיים? כלומר, למה הוא לא אומר אמירה אחת, ולמה שתי האמירות שלו שונות באופי שלהם? אז יש מי שיאמרו שראובן בהתחלה רוצה להציל אותו ממש. והוא אומר לאחים, לא נקנו נפש. האחים מסתובבים אליו ככה עצבנים. אומרים לו, מה לא נקנו נפש? כאילו, לא אומרים מילים, הם מסתכלים בו במבט עקום כזה. ואז ראובן אומר, לא הבנתם. ברור להרוג, להרוג, אני איתכם לגמרי בלהרוג הזה. התכוונתי להגיד, נהרוג אותו כמו שיהודים הורגים, כן? לא נהרוג אותו ישירות. יש פלטה, יש יותר מחירה, בוא נמכור את הנשמה שלו לגוי. נעשה איזה פתרון כזה. עכשיו, לפי ההצעה הזאת, בין הויומר הראשון לויומר השני, הייתה תגובה לא מילולית. כלומר, ראובן הציע משהו, האחים לא הסכימו, אבל לא אמרו מילים, ואז ראובן שינה את ההצעה שלו. בואו נראה רגע את רדץ הופמן, הוא לא אומר בדיוק, טוב,
ויומר ויומר, בדומה לכך מצינו בפרק כף דלת, סוכים כף דלת כפה, התחילה אומרת שם רבקה לעבד, לעבד אברהם שבת בתואלי, ואילו במגרתה השנייה היא מודיעתו, כי תבן ומספו יש בביתה וגם מקום ללון. יש להניח שפסקה כלשהי הייתה בין התשובה הראשונה, בת מיית ובין התשובה לשאלה השנייה, יש בדביך מקום ללין. פירושו של ותומר השני, שם הוא איפה, ועוד אמרה. תופעה דומה גם למעלה, אצל עשיו, אמירה ראשונה שם היא, הכי קרא שמו יעקב, מעין שיחה עם עצמו, בעוד שהאמירה השנייה, לא הצלת לי ברכה, היא פנייה ליצחק, ויש עוד מקרים דומים לא מעטים. כאן, פירושו של ויאמר הכפול, עוד פשוט יותר, באמירה הקצרה הראשונה, כאילו מצביע ראובן, אומר דעתו בוויכוח, בעוד ששאר אחיו אינם מתנגדים לגזירת המוות שבמילים לכו ונהרגנו. הרי ראובן מטיל את הווטו שלו. האחים עמדו לשלוח יד ביוסף, היה צורך בהתערבות מיידית כדי למנוע את המעשה הנורא. היה אפוא על ראובן כאילו הוא להחריב בשם כל האחים לא נקנו נפש. לפיכך, לא נאמרה באמירה הראשונה ויאמר עליהם, אלא רק ויאמר. לא אל האחים, הוא אמר זאת. אלא זו הייתה הדעה שהביאה בוויכוח, כאמור, המנוגדת לדעת האחרים. אך כדי שיקבלו את דעתו, היה עליו לדבר עליהם, לשכנע אותם בדברים. על כן בא פסוק כף ב' ויאמר עליהם, אין אתם צריכים לרצוח, אתם יכולים להשיג את מטרתכם, גם בלי להמיס על נפשכם מעשה רציחה. הטילו אל הבור הזה, ושם ימות בלי שתיגע בו יד. מעשה כזה לא יחשב לרציחה, כי אם לגרמה בלבד, ואין דין גורם מסור לבית דין, אלא לשמיים. והכתוב מעיד עליו על ראובן, שכוונתו האמיתית הייתה להציל את יוסף מידי אחיו, כדי להחזיר אותו מיוחר יותר לידי אביו. בואו ננסה רגע להסביר מה קרה. אתם יודעים מה, בואו... בוא נציג את זה ככה בעצם. רדת צופן, כמו שאתם רואים, אומר, זו תופעה, אני מבחין שקיימת תופעה כזאת, והוא מציע לה איזשהו הסבר. הוא אומר, יש הפסקה כנראה בין שתי האמירות. אני רוצה עד כאן ללכת איתו, ומכאן קצת להיפרד ממנו, ולהציע את הדברים בצורה שהיא, כפי שהיא יותר מקובלת להציע כיום. וכאן אני הולך בעקבות מיהודי בשם מאיר שילוח, שפרסם מאמר בנושא לפני איזה 70 שנה כמעט כבר, ושמו נזכר על המאמר הזה הרבה, כי זה באמת היה זיהוי יפה של התופעה. מאיר שילוח אומר בעצם, בין ויומר לויומר יש פאוזה. מה המשמעות של הפאוזה? יכולות להיות כל מיני משמעויות. למשל, יכול להיות מצב שבין אמירה לאמירה, יש תגובה לא מילולית, ראובן. ראובן אומר, אל תשפחו דם, אני מציע לכם שהם נועצים בו מבט עקום, ואז הוא אומר, לא, נהרוג אותו, פשוט בלי לשפוך דם. לפעמים יש מעשה, לא פעולה לא מילולית, ממש מעשה בין שני הדברים. בואו נראה את הדוגמה שראינו אצלנו רק לפני רגע. אני משתף מסך שוב, רק להזכיר את הפסוק. כן, תראו את ה... ויומר, הבטן השמיים אוספות הכוכבים, תוכל לספור אותם. ויאמר לו, בואי זרעך. איזה מעשה אמור להיות באמצע? אברהם סופר את הכוכבים. אברהם סופר את הכוכבים. נכון, ברור שהשם לא יכול להגיד לו, הבטן השמיים סופר את הכוכבים, תוכל לספור אותם כבואי זרעך. צריך לעצור, לתת לאברהם את הצ'אנס לנסות לספור את הכוכבים. בואו נראה עוד דוגמה כמו זאת, כלומר, שיש באמצע פעולה, ויאמר, אל תקרב הלום, שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ויאמר, אנוכי לא יביך. ויומר אל תקרא ולום זה השם, ויומר אנוכי לא יביך זה השם. למה יש לי פה ויומר ויומר? מה קורה באמצע? שמשיל את הנעליים. אברהם, משיל את הנעליים, זה ממש ברור, לא? כלומר, לפעמים ויומר ויומר מבטא פעולה שקורית באמצע. לפעמים ויומר ויומר מבטא, כבר נתנו לזה דוגמה אחת, חוסר הסכמה של הזולת. שמובע באמצעות הבעת פנים, או משהו כזה, ולאו דווקא באמצעות מילים. בואו נראה עוד דוגמה לחוסר הסכמה של הזולת, נעריך בזה יותר בשלב מאוחר יותר, אולי לא השבוע כבר, אולי שבוע הבא, אבל בואו תראו, אגר בורחת, מוצא אותה מלאך השם, ואומר, אגר שפחת שרי, האם זה בת ואנה תלכי? ואתה אומר, מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת. ואומר למלאך השם, שוביל גבירתך והתעני תחת ידיה, ואומר למלך השם, ארבעה הרבה את זרך, ולא יספר מרוב. ואומר למלך השם, הנה חרה ויולדת בן, וקראת שמו ישמעאל, כי שמע אדני לא נייך, והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, ועל פני כל אחיו ישכון, ורק אז ותקרא שם השם הדובר אליה, תהל רואי, כי אמרה, גם הלום ראיתי אחרי רואי, ויולדת לאברהם בן.
למה המלאך צריך להגיד לה, שוב היא גבירתך וידעני תחת ידיה, ואז להגיד לה, ארבע הרבה ידעך ולא יסר מרוב, מה קורה בין לבין? היא ממשיכה לברוח. או, היא ממשיכה לברוח, או עומדת ומסתכלת עליו, כמו בסרטים, לפחות יש את הבלבוי, שהוא ככה עומד אחרי שהוא הלך את המזוודות, ומחכה. ואתה מבין שהוא מחכה, ואתה מוציא מהכיס שטר ונותן לו, והוא עדיין מחכה. אז מה אתה מבין? שלא נתת מספיק. אז אתה שם עוד משהו. הרי השם, מלאך השם מה אומר לה בהתחלה, שובי לגבירתך, ויתני תחת ידיה. זאת לא הצעה מאוד אטרקטיבית, אני חושב. אז מה עושים? אומרים, ארבע הרבה זה לא יספר מרוב. גם לא מספיק מתברר. אז שרי מקבלת הבטחה שלישית, שבנה יהיה פרא אדם. אנחנו עוד נחזור לזה בזדמנות, אבל כרגע אני אציע שפרא הוא חמור מדבר, שקשה לאילוף וללחידה. ואז להגיד על מישהו שהוא יהיה פרא אדם, זה להגיד עליו שהוא יהיה החופשי שבאדם. אז זאת דוגמה שנייה לתופעת ויומר ויומר. ויומר ויומר שיש בה תגובה לא מילולית שאליה הדובר מגיב. אני אתן דוגמה שלישית, ואחרי זה אני אומר משהו כללי על התופעה. דוגמה שלישית לויומר ויומר, בואו נחזור שוב לבראשית, רגע, אבל למה הוא לא מביא אותי לאן שרציתי? בואו נחזור רגע לשמות פרק ג' שראינו קודם. אברהם שואל את השם, מה שמו? ויאמר, סליחה, משה. ויאמר משה לאלוהים, הנה אנוכי בעל בני ישראל ואמרתי, להם אלוהי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי, מה שמו? מה אומר להם? ואומר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, ויאמר שני כבר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. ויאמר, שלישי, עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אדוני אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב שלחני אליכם. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. אברהם שואל, טוב, מה השם של ה... של... כן, הם שואלו אותי מה שמך, מה אני אמור להגיד להם? התשובה הראשונה של השם זה יהיה אשר יהיה. שזה אומר, אין לי שם. אני זה אני. אבל אז השם עונה תשובה שנייה, טוב, לבני ישראל תגיד, אי יש לך, אני אליכם. כאילו יש פה פער בין האמת, שהשם הוא הקיים תמיד, שאין לו שם, אלא הוא זה הוא, לבין מה להגיד לבני ישראל, אהיה, שלך אני אליכם. אבל אהיה זה לא שם טוב, כי זה פועל בעתיד, בעברית, שמשתמשים בו. זה נגזר מאהיה אשר אהיה, זה ברור. ולכן השם אומר לו, אתה יודע מה? בוא תקשיב. רעיון שלישי. ויומר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל השם, יוד היי וו היי, אלוהי אבותיכם. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב שלך אני אליכם. זה שמי לעולם, וזה זכי לדור דור. יוד היי וו היי גם כן חוזר לשורש היה, מוהבה, הארמי, וכאילו אומר, הנה יש פה שם. אבל הפעם השלישית היא כבר במנגינה אחרת, כאילו השם אומר, או, עכשיו? עכשיו נולד השם שרצינו. לא איזה אילתור, זה השם הנכון, המדויק. ואז ויומר ויומר מבטא אולי התלבטות פנימית. איזה תשובה לענות? מה התשובה המתאימה? מה התשובה המדויקת? עכשיו מה אני רוצה להגיד באופן כללי? שויומר ויומר זאת תופעה של פאוזה בדיבור. מה המשמעות של הפאוזה? כמו המשמעות של כל פאוזה. כלומר, כמו שבשיחה רגילה אם יש פאוזה, אתה נעצר ושואל את עצמך, רגע, למה הוא נעצר והתחיל מחדש בדברים? כך גם בויומר ויומר. יש לזה הרבה סיבות, לא רק השלוש הראינו. מה שהויומר מראה זה שהייתה קטיעה בדיבור, ואז פתיחה מחדש, ואז אתה שואל, מה גרם לקטיעה הזאת? האם פעולה שלו בוצעה, תגובה שלילית של הזולת, התלבטות פנימית של הדובר, חלוקה עקרונית של הנושא לשתי יחידות, הפרדה בין עיקר לתפל, יש הרבה סיבות. אז אנחנו ראינו סיבה אחת נחמדה ומתוקה מאוד אצלנו עם אברהם, למה צריך להגיד, למה ויאמר הבט נא השמיימה ואז ויאמר לו כה יהיה זרעך, צריך פעמיים ויאמר, כי אברהם נעצר לספור. טוב, אברהם מקבל את ההבטחה הזאת, והאמין באדוני ויחשביה לו צדקה. זה משפט דו משמעי, אפשר להתווכח מה כתוב כאן. והאמין בהשם, ברור שאברהם האמין בהשם. השאלה, מי חשב למי צדקה? האם אברהם חשב לקדוש ברוך הוא את ההבטחה הזאת להבטחת אמת, ש...
אכן תתגשם, או שהשם חשב שהעובדה שאברהם מוכן להאמין, הרי היא צדקה לאברהם, זכות או משהו כזה. ואולי שתי המשמעויות נכונות. בכל מקרה היה משבר, והוא נפטר. אברהם שומע הבטחה אחת יותר מדי מהקדוש ברוך הוא, והוא אומר, אני לא צריך הבטחות כאלה, זה לא נותן לי כלום. הכל ילך לדמשק אליעזר, לפי מה שהצענו, הכל ילך לסדום. לא תודה. השם אומר לו, עליי, אני הבטחתי. ספור את הכוכבים, ראית? כה יהיה זריך. זרחה אשר יצא ממאיך. ואברהם מאמין. אבל אז מגיעים הפסוקים שאיתם פתחנו את הפגישה היום. ושרי, אשת אברהם, לא ילדה לו. המשבר שכאילו נפטר בפרק הקודם, לא באמת נפטר. כרי מה השם מציע בסך הכל? לא שאני מזלזל בזה, אבל הוא הציע עוד הבטחה. כנראה ששום דבר במציאות לא זז, והשעון הביולוגי דופק, והזמן חולף, ואולי שרי מתחילה לתהות מה קורה כאן. ותאמר שרי אל אברהם, הננה עצרני אדוני מלדת. עכשיו, הביטוי הזה, עצרני אדוני מלדת, אפשר להבין אותו באופנים שונים. אפשר להבין אותו כביטוי מאובן, שהמשמעות שלו היא אני הכרה, או אפשר להבין אותו במשמעות המילולית שפירושו עצרני השם מלדת. אני אנסה להסביר למה אני מתכוון. אני שואל מישהו, טוב, אתה תגיע מחר לישיבה? והוא אומר, בעזרת השם, בעזרת השם. והוא מתכוון להגיד, נראה לי שכן. הוא לא מתכוון להגיד, אם השם יעזור לי, הוא מתכוון להגיד, כן, למה לא? אבל כיוון שאנחנו מפחדים לדבר על העתיד, כי מי יודע מה יהיה בעתיד, איך אתה יכול להתחייב מה יהיה, אז אתה אומר, בעזרת השם. אמנם יש גם כלל אחר שאומר שבעזרת השם זה כנראה שלא, ובלי נדר זה שכח מזה. אבל בדרך כלל, בעזרת השם, כמובנה, כן, למה לא? אבל אם ישאלו אותך, נראה לך שהפרויקט הזה שלך יצליח? ואתה אומר, בעזרת השם. אתה לא מתכוון להגיד, כן, נראה לי שכן, למה לא בעצם? אתה מתכוון להגיד, השם יעזור, אני מקווה, ואכן הוא יצליח. כלומר, אותו ביטוי עצמו יכול לשמש גם בקשרים מסוימים כמין ניב מאובן, שהוא לא קשור למשמעות המילולית שלו, ובמקרים אחרים הוא יכול להיות ממש המשמעות המילולית. השאלה למה מתכוונת שרה כשהיא אומרת, הננה עצרני אדוני מלדת. האם היא מתכוונת להגיד, אני הכרה, או שהיא מתכוונת להגיד, השם עצר אותי מלדת, כלומר השם לא מעוניין שאני ילד. עכשיו בהקשר הזה, הקריאה השנייה מאוד מפתה. הרי הקדוש ברוך הוא לגמרי מעורב בסיפור של הבנים של אברהם. והנה אני מדמיין לעצמי מצב כזה. שרה מאמינה בקדוש ברוך הוא ואומרת, אם השם הבטיח, אין זאת אלא שהשם רוצה לקיים. השם הבטיח לנו צאצאים, הוא הבטיח צאצאים, והבטיח שוב ושוב צאצאים. למה אין לנו צאצאים? ואז היא נעצרת וחושבת על זה שוב ואומרת, רגע, בעצם, האם השם מבטיח לנו צאצאים? בואו נדייק את זה קצת. למי יש... כן, מה? הבטיח לאברהם. הבטיח לאברהם. ולאברהם הוא גם היה מאוד ספציפי, כשאמר לו, בנך אשר יצא ממעיך, הוא יירשך. שום מילה לא נאמרה על הבטחה לשרה, מתחילת סיפורי אברהם ועד לכאן. אולי שרה אומרת לעצמה, לא הבנתי נכון עד עכשיו. מה אני דמיינתי, אומרת שרה, שאם השם מבטיח לאברהם צאצאים ואני אשתו, אז מה השם בעצם מבטיח? שיצאו גם ממנה. כן, שיצאו ממני, הרי זה המשמעות של להבטיח צאצאים לאדם שנשוי, לאישה מסוימת. אבל, אם זה לא קורה, ואנחנו יודעים אגב להגיד כמה שנים חלפו, כי זה יאמר בהמשך הסיפור, מקץ 10 שנים לשבת אברהם בארץ כנען, כלומר, אברהם כבר בן 85, אם זה לא קרה 10 שנים, זה כנראה לא נועד לקרות. האם זה אומר שהשם לא נאמן להבטחותיו? לא. זה אולי אומר שלא הקשבנו כמו שצריך לשאלה
מה השם הבטיח. אולי הטעות הייתה שהנחתי שהזרע הזה יהיה ממני, ולא כך הדברים נועדו לקרות. אז בואו נחזור לסיפור שלנו. בתומר שרי אל אברהם, הננה הצרני אדוני מלדת, בונה אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. אולי ייבנה ממנה. שימו לב, מה היא מתכננת בעצם. היא לא מתכננת, אולי תיבנה ממנה, למרות שזה בוודאי יקרה. כלומר, אם אברהם ייבנה מהשפחה. אלא אולי ייבנה ממנה. עכשיו, למה חשוב להדגיש את העניין של ייבנה, אני בגוף ראשון? כי הפעולה הזאת לא מבוצעת כפעולה אלטרואיסטית. כלומר, יכול להיות שיש כאן היבטים אלטרואיסטיים, אבל העיקר של העניין, כך נדמה, הוא בזה שלה עצמה אין צאצאים, הצרני אדוני מלדת, ומה הפתרון של הצרני אדוני מלדת? אולי ייבנה ממנה, כלומר, אני. איפה עוד מצאנו מישהי שמגיבה באופן דומה לאפשרות של לידת צאצאים? לרחל. רחל, נכון. למען מי הוצאה את זה רחל? עצמה. למען עצמה. אתם זוכרים, הרי באה ליעקב, ויעקב אומר לה, תחת אלוהים אנוכי אשר מנה ממך, פריבתן. ליעקב עצמו יש צאצאים. אוקיי, מי עוד עושה את הפעולה הזאת ממש? לאה גם. גם לאה, נכון. אז גם לאה וגם יעקב, שניהם פועלים, וגם, סליחה, וגם רחל, שתיהן פועלות באופן הזה, ורחל, ולאה שוב עושה את זה כשהיא עמדה מלדת, לא כי ליעקב אין בנים, אלא כי היא בתחרות עם אחותה. אז זה מין סוג של פונדקאות מודרנית כזאת. הרי פונדקאות בנויה באופן הבא. אנחנו צריכים להניח א', שאם נכנסנו לנתיב של פונדקאות, אי אפשר להוליד ילד באופן רגיל. אם היה אפשר להוליד ילד באופן רגיל, לא הייתה פונדקאות. אז מה המטרה בפעולה של פונדקאות? כלומר, בהינתן שאי אפשר להוליד את הילד באופן הרגיל לגמרי, מה אנחנו מנסים להשיג? ילד לי, שהוא פשוט למערכם שלי. נכון. בברשותי כלומר... יותר נכון להגיד. נכון, נכון. עכשיו, בוא נניח למשל, שלאישה יש בעיה ביכולת להחזיק את הילד ברחם, אבל יש לה ביציות פוריות, אז בעולם של ימינו, מה יהיה הפתרון שיעשו? פונדקאות. שאיך הוא יהיה בנוי? כן, יפו את הזרע והביצית מחוץ לגוף, וישימו את זה בתור, בצל מישה אחרת. מעולה. עכשיו בוא נניח שיש לה בעיה עם הביציות, הביציות לא פוריות, אז אנחנו נתרחק עוד צעד אחד. הזרע עדיין יהיה, של מי? של אברהם. של הבעל. אבל הביציות לא יהיו של האישה, למה? כי אי אפשר. כלומר, המטרה בפונדקאות היא להגיע כמה שיותר קרוב לדבר עצמו. אם היה אפשר שהזרע של הגבר, הביצית של האישה והרחם של האישה, נפלא. אם אי אפשר את אחד הרכיבים, אז מבטרים עליו, אבל מנסים להישאר כמה שיותר קרובים לרעיון הבסיסי. אני אזכיר שגם ייבום במובן מסוים, הוא סוג של רעיון של פונדקאות. יש מישהו שמת, כאן, בסיפור שלנו, מה הבעיה, מה המחסור, ומה המחסור בייבום לעומת זאת. אצלנו מה חסר? האישה. האישה, בדיוק. ובסיפור, ההוא מה חסר? הגבר. הגבר, ובשני המקרים מנסים להשיג את מה שהכי קרוב. מה הכי קרוב לגבר החסר? אח שלו. אח שלו. ובסיפורים האלה שיש לנו, מה האישה הכי קרובה שמביאים, זה מעניין. השפחה. השפחה שלה. כי אם השפחה שלה מולידה צאצא עם האיש שלה, אז הבן הוא בעצם... שלה. שלה. אז זאת המחשבה, אני חושב. סוג של פונדקאות מקראית, אולי ייבנה ממנה. וישמע אברהם לכל שרי. בוא נדבר רגע על התגובה של אברהם. האם אברהם מתנגד, האם אברהם סס ושמח, האם אברהם אדיש, מה התגובה של אברהם? הוא שומע לה.
הוא שומע לה. איך זה היה נשמע אם אברהם היה, היה חושב שזה רעיון מצוין? אולי ביעשה זאת, או בישמע אברהם לכל, אפילו הייתי אומר אשתו, יש פה משהו קצת לא נעים. אני מבין, אני חושב למה אתה מתכוון, אני אומר, אבל יותר מזה, אם אברהם היה חושב שזה רעיון טוב, איך היו כותבים את זה? זה רק אני רוצה לסבר בזה את האוזן, שתראו כמה הכתיבה שיש כאן היא ניטרלית. אולי נגיד, ויטב הדבר בעיני אברהם ויעש כן, נגיד. ואם זה רע בעיניו, איך אולי יהיה כתוב? ויראה הדבר בעיניו. ויראה הדבר בעיניו, נכון? ככה כותבים. אז למה כאן כתוב לי הניסוח, וישמע אברהם לכל שרי? מה הניסוח הזה רוצה להדגיש? אדישות. אז למה אברהם עושה את זה? וישמע אברהם לכל שרי. למה עושה את זה? לעשות מה שהיא רוצה. לעשות מה שהיא רוצה. עכשיו, זה נורא משמעותי, כי תראו, בדמיון לפעמים, אפשר לדמיין שאברהם אומר, למה לא? עוד אישה אחת, בכיף, בשמחה. יש מין מחשבה כזו. המחשבה הזאת מתגלגלת לה, איזה משולש רומנטי שאוהבים לדמיין שהיה בין אברהם לשרה והגר כזה. אברהם שאוהב את הגר, גם המדרש מפתח את זה במובן מסוים עם הדיבורים על כתורה. שאברהם אחרי ששרה נפטרת חוזר אליה וכל זה. במקרא עצמו אין שום רגש שאברהם מבטא כלפי הגר. הוא לא רוצה לקחת אותה. הוא לא מתנגד למסור אותה ביד שרה, בעוד כמה פסוקים, אנחנו כבר לא נגיע לזה היום, אני חושב, הנה שפחתך בידיך, עשי לה טוב בעינייך, הוא לא אומר שום דבר על, לא יודע מה, אשתו האהובה הגר, וגם כאשר שרה תבקש לגרש את ישמעאל ואת הגר, היא תאמר גרש טעמה הזאת ואת בנה, והתגובה תהיה, וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על הודות, על אודות מי? ולא על אודות מי? הגר. הגר. עכשיו זה מאוד חשוב, כי בעצם הסיפור הוא כזה. בעיני אברהם, הגר לא הייתה מישהי שהוא רצה לקחת, ולא מישהי שהוא ימנע מלהיפרד ממנה. הגר היא מה ששרה רצתה. וזאת דרך לעקוף את ההבטחה האלוהית, אבל אברהם לא מתעסק עם זה, כן? הוא מקבל את האפשרות של הגר לעשות את זה, של שרה לעשות את זה. היא רוצה להביא צאצא באמצעי כזה, הוא לא אומר זה רעיון טוב, הוא לא אומר זה רעיון רע, הוא לא בעד הגר, הוא לא נגד הגר, הוא בעד שרה, ומה ששרה רוצה הוא נאתר לה. עכשיו, בניסוח אחר אני אגיד שאוהבים לתאר את הסיפור הזה הרבה פעמים כסיפור של אלטרואיזם של שרה. שרה רואה כמה אברהם רוצה בן, ועושה מעשה מאוד מאוד קשה, ואני חושב שהסיפור בכלל לא מדבר על אלטרואיזם של שרה. הוא מדבר על שרה שרוצה בן, ומצפה לבן שיבוא, וכשהוא לא בא באופן טבעי, במקום לבטוח בהשם ולהגיד, זה יבוא יום אחד, היא עושה פעולות, אולי היא צודקת שהיא עושה פעולות, אבל היא עושה פעולות שהמטרה שלהם היא להביא את אותו צאצא, שעתיד לבוא בדרכי עקיפים. אברהם לא דוחק את הקץ, אולי הוא רגוע יותר. אבל אם היא רוצה, אז הוא נאתר לה. בוא נתקדם אולי עוד פסוק אחד, או שניים, רק להשלים את השעה לפחות. ותיקח שרה אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה מקץ 10 שנים לשבת אברהם בארץ כנען, ותיתן אותה לאברהם אישה לא לאישה. העשר שנים שנזכרים כאן הם המקור להלכה משונה, שלא כל כך מיישמים אותה, אני חושב, אבל בכל זאת היא קיימת. איזה הלכה? איך שאחרי 10 שנים עם ילדים מתגרשים. כן, כן, זה מגיע מכאן, מהפסוק הזה. עכשיו בואו תראו דבר מעניין. כתוב, ותיקח שרה אשת אברהם את הגר, איך בדרך כלל נישואים בתנ״ך היו אמורים להיות כתובים? שאולי אברהם לוקח את הגר. נכון, הרי זה גבר לוקח אישה, זה המבנה של נישואים. בטח ובטח עם נישואים, יש בהם יסוד של קניין. אז אמור להיות כתוב, ויקח אברהם את הגר.
למה בפסוק הזה אברהם לא לוקח? למה בפסוק הזה שרה לוקחת? כי זה רצון שרה. קודם כל זה רצון שרה. אני מסכים. אבל יש פה סיבה משפטית פשוטה יותר אפילו. למה אברהם לא לוקח, אלא שרה לוקחת? כי האגר היא בבעלות שרה. נהדר, נהדר. תראו כמה זה יפתה. בדרך כלל, האיש קונה והאישה מקנה את עצמה. ויכול להיות תהליך פשוט של קניין, שבו האיש אומר לה, היא קני לי, והיא נקנית, ואז הוא לוקח אותה בעצם. אצלנו, סיפור יצא דופן. לא איש לוקח אישה, אלא אישה מקנה לאישה שלה, לבעלה שלה, את שפחתה. השפחה היא לא בן חורין מספיק כדי להקנות את עצמו, ולכן צריך את המעורבות של גבירתה. אז עד כאן הכל נראה יפה ונחמד. הכל עבד כמו שצריך. אברהם נשוי לשרה, אבל יש לו אישה נוספת, את אגר. אגר, אני מנחש, היא צעירה ופוריה, ובמבט ראשון נראה שהכל עובד בצורה מושלמת. ויבוא אל אגר ותהר, ואם נעצור, אם היינו עוצרים פה, היינו אומרים, זה קורה כל כך פשוט. שכי אין מה להכביר במילים, ויבוא אל אגר, ותהר. כאילו בדמיון היינו אומרים, כמה פעמים הוא בכלל בא אל אגר? פעם אחת. פעם אחת, כאילו זה התמונה. תשבו את זה בעיקר לפסוק הקודם, תראו כמה הפסוק הקודם ארחן. ותיקח שרי אשת אברהם את אגר המצרית שפחתה מקץ 10 שנים לשבת אברהם בארץ כנען, ותיתן אותה לאברהם אישה, לא לאישה, ויבוא אל אגר, ותהר. אגר כביכול מתעברת מביאה ראשונה. עכשיו, זה לא משנה אם זה באמת קרה מביאה ראשונה או לא, הכוונה היא לומר, זה קרה מהר, זה קרה בקלות, זה קרה בפשטות. לכאורה, הבעיה נפתרה. למעשה, הסיפור כולו מסתבר. יושי, אפשר להגיד, אפשר אולי להגיד שזה הוכחה אפילו יותר גדולה, שכאילו הבעיה אצל שרה, אפילו ששרה צדקה או משהו כזה. מעולה, מעולה, מעולה. אני חושב שמה שאמרת עכשיו, הוא התשתית, לתגובה המוזרה של אגר. כי יש פה שני מהפכים בפסוק, אתם רואים, גם ויבוא אל אגר ותהר, וגם ותרק ירת ותקל גבירתה בעיניה. המהפך הראשון הוא מהפך בגוף, המהפך השני הוא מהפך בתודעה. ותרק ירת ותקל גבירתה בעיניה. מי זה הבן שנמצא ברחם של אגר? לדעת, אני מניח כל השותפים בסיפור. זה הילד של ההבטחה. הגר לומדת באותו רגע שני דברים. מה היא לומדת? אם היא נכנסה להיריון ושרה לא נכנסה להיריון במשך שנים על שנים? היא האמא של ההבטחה, היא ממשיכה. היא אדם גדול יותר ממה שחושבים, כי היא האמא של ההבטחה, ואולי היא לומדת עוד משהו. משלים. היא זאת שהיא הועדה לאברהם? היא זאת שהיא הועדה לאברהם, ולכן, מי לא? שרה היא לא. לא שרה. ותקל גבירתה בעיניה, ותרק ירת, ותקל גבירתה בעיניה, אולי זה משהו בא לספר. אם הקדוש ברוך הוא בחר בי, הוא גם אמר במקביל עוד משהו, שהוא לא בחר בה. וברגע הזה החבילה של השפחה, שהיא בעצם יד האריכת, רחם אריכתה של גבירתה, לא יודע איך לקרוא לזה, מתפרק. כי הרי הדרך היחידה שהילד הזה יוכל להיות הילד של אגר, סירה של שרה, ואם אגר תופסת את עצמה כרכוש של שרה, אבל פה די ברור שאגר אומרת, אני נבחרתו של הקדוש ברוך הוא, וכנראה ששרה לא. האם היא טועה? זה הרבה יותר מסובך במבט ראשון ממה שחושבים. נדבר על זה, אני מקווה, בשבוע הבא, ואז נראה שהסיפור לפחות בהתחלה, מוליך אותנו בתחושה שהיא צודקת, שהבן של ההבטחה זה היא שמחזיקה, ולא ולא בן אחר שיוולד לשרה. ואני רק אזכיר לכם, מתי הפעם הראשונה ששומעים במפורש שעומד להיות בן אחר, חוץ מהבן הזה של אגר? חיי שרה. לא, בחיי שרה, שרה כמובן. מתי נשמע פעם ראשונה שעומד להיות מלאכים? בפרק לפני, כשהשם אומר לאברהם שיוולד בן משרה, מה התגובה של אברהם? צחקה. צוחק. אוקיי, אז אתם מבינים לבד, עד כמה היה ברור לאברהם,
ולשרה כנראה, ולאגר, ולכל המעורבים בעניין, שמה שקראנו כרגע זה ההתעברות של בן ההבטחה, שהוא לא בנה של שרה, אלא בנו, אלא בנה של אגר. ואם הסיפור היה באמת ממשיך בכיוון הזה, היינו אומרים שאולי זה עניין של אמונה, כיוון שהיא ניסתה לעקוף ולהשיג בן באמצעים לא אמצעים, אז אולי השם לא חפץ בה. עכשיו, אני לא חושב שזאת הקריאה הנכונה, אבל רק כי אני יודע לאן הסיפור ימשיך בעתיד. כרגע, אני חושב שזה צומת מאוד מעניינת ומטרידה לעצור בה, האם ההבטחה היא לא של אברהם ואישה אחרת. טוב, זהו, נראה לי שעד כאן להפעם, ונמשיך ונעמיק בדברים עוד, בעזרת השם, בשבוע הבא.